ישנם למעלה מ-100 שבטים בעולם שיש להם מעט מאוד קשר עם העולם המודרני. חלקם מסוכנים מאוד, וכאשר פונים אליהם מבחוץ, הם משתמשים בחצים רעילים, חניתות, מקלות וכלי נשק אחרים כדי להרוג את כל מי שמתקרב לקהילות שלהם. החל מקניבלים, ציידי ראשים, ועד השבטים אפריקאים החמושים ברובים אוטומטיים לחלוטין. היום אנחנו הולכים לעבור על 10 שבטים מבודדים ומסוכנים מרחבי העולם. קדימה, בואו נתחיל. במקום העשירי, סנטינלים. אחד השבטים המסוכנים בעולם הוא שבט הסנטינלים. הם חיים באי צפון סנטינל במפרץ בנגל שנמצא בין מינימר להודו. האי שלהם בערך בגודל של מנהטן. ולמרות העובדה של השבט הזה נראה שיש רק שתות שטוחות וכידון, ממשלת הודו השולטת בארץ אמרה שהם כל כך אכזריים שהם אסרו על כל אחד להגיע למרחק של 5 קילומטרים מהאי. מסוק של חיל הים ההודי ניסה להפיל מזון והספקה על האי לאחר הצונאמי של 2004. החטס רוחק משם על ידי בני השבט שהניב כידונים. אף אחד לא יודעים בוודאות כמה בני שבטים הסנטינלים יש כיום. יש הערכות שמרניות שאומרות 40, אבל רוב המומחים אומרים שיש בין 250 ל-500 חברים בשבט הזה. יתר על כן מאמינים כי אבותיו של השבט הזה חיו על האי מתחילת העולם. נשמע מוזר, אבל אם זה מה שאומרים, מי אנחנו שנתווכח? במקום התשיעי, שבט יייפו. כאשר ההרפתקן הבריטי בנדיקיט אלן יצר קשר עם השבט בשנת 1988, הוא התקבל בתצוגת ריקודים עזה שכללה קשתות וחצים. לאחר מכן הוא נאלץ לעבור טקס חניכה בין 6 שבועות בו הוקע בכוח מדי יום. ממש טקס, כן. השבט משתמש בשני סוגים שונים של חצים. יש להם חץ רב מקומות שבו הם משתמשים ללכידת דגים, ויש להם חץ ארוך בעליו בודד עם דוקרנים רבים שבהם הם משתמשים כדי להרוג חזירים וגם בני אדם. אלן, שהוא אחד האנשים הבודדים שיצרו קשר עם הקבוצה הזאת, התרשם מאוד מהיכולות שלהם ללכת על עצים קטנים. במקום ללכת לשבט יפו, אני אסתפק בלטייל ביפו. במקום השמיני, שבט קוראי. לא נתגלה עד 1974. שבט קוראי של פפואה, הגינאה החדשה, נתפס כאחד השבטים העזים עלי אדמות. רבים מאמינים שאנשים שחיים בקהילה הזאת, אולי אפילו לא ידעו שאנשים אחרים קיימים על פני כדור הארץ. בני השבטים האלה חיים בבתי עץ שנבנו 140 רגל באוויר, כדי להגן עליהם מפני שבטים יריבים המקיפים את הכפר הנידח שלהם. אמנם היה להם מגע ממש מועט עם העולם החיצון, אבל הם נוטים להאמין שאנשים לבנים מחזיקים בשדים. ידוע שהשבט הורג אנשים כדי למנוע מכוחות כמו שדים להיכנס לכפרים שלהם. בנובמבר 1961, חקר את הג'ונגלים הנידחים של אזור אסמת. בבוקר ה-17 בנובמבר 1961, התהפך החוקר בנהר. לאחר שנסחפו במשך שעות, רוקפלר האמין שהוא יכול היה לשחות לחוף ולמצוא עזרה, וזאת הייתה הפעם האחרונה שמייקל רוקפלר נראה בחיים. יש מספר תיאוריות למה שקרה לו באותו הרגע. התיאוריה הפופולרית ביותר היא שרוקפלר נתפס על ידי בני השבט המקומיים. נהרג ונאכל בגלל היותו שד לבן ומשיג גבול. אני לא יודע מה איתכם, זה נשמע ממש מלחיץ, אבל זה יכול להיות תסריט מעולה לסרט אימה. במקום השביעי, שבט סורמה או שבט סורי. שבט סורמה או סורי מתגורר בדרום. השבט הזה נחשב לאחד המסוכנים ביותר לזרים, מכיוון שהם משתמשים לעתים קרובות בכלי נשק אוטומטיים שהושגו במהלך מלחמת האזרחים בסודאן כדי להגן על בעלי החיים והכפרים שלהם. הם גם מוכשרים מאוד בצורות לחימה שמכנים בשם סג'יין. הם משתמשים בסגינה כטקס מעבר לגברים צעירים וגם בשביל דו-קרב על נשים, כשהמפסיד לפעמים נהרג לפני שהקרב מסתיים. השבט מגדל בעלי חיים כולל, בקר ועזים ומתקיים מגידולי חקלאות. החניכה נערכת לבגרות קרה כל 25 שנה בערך, כאשר גברים צעירים לרוב מוכנים כמעט למות לפני שהתקבלו כגברים. כשרופאים רוסים ביקרו בשבט הזה בשנות ה-80, הם חשבו שהרופאים הם המתים המהלכים בגלל צבע עורם. במקום השישי, שבט קורבו או דסלה. שבט זה חי באגן האמזונס המערבי. ישנם דיווחים על עימותים אלימים בין שבטים באזור. בני השבט הזה משתמשים באלות. צוות מחקר של ממשלת ברזיל ניסו ליצור קשר שלב עם השבט הזה, המונה כ-150 חברים, אך השבט גרם למוות של 7 מעובדי הממשלה. הממשלה קבעה שהקבוצה הזאת מסוכנת עד כדי כך שהם הקימו שמורה שאסור לאיש להיכנס לאזור. למרות שלא מאמינים שלשבט הזה יש אמונות דתיות מסוימות, הם נוהגים לעתים קרובות ברצח תינוקות והרג מכוון של התינוקות שלהם, שזה ממש אבסורדי.
במקום החמישי, שבט מצ'ו פירו. השבט הזה חי באזור בפרו. במהלך ניסיון מגע בשנת 2012, נמצא חוקר עם חץ במבוק תקוע בליבו. המקרה הזה לא היה רחוק מעין ומן הסתם שלא רחוק מהלב. מדי פעם נודע כי השבט ניגש לשבטים שכנים בבקשה לאוכל. הם נוטים לחיות קרוב לנהר לס פידארס במהלך העונה היבשה לפני שהם נסוגים יותר לתוך יער האמזונס כאשר מגיעה העונה הרטובה. בשנת 2015, ממשלת פרו ניסתה ליצור קשר ראשון עם הקבוצה הזאת מתוך אמונה שהם רוצים להתחבר, מכיוון שלאחרונה הם נראו יותר ויותר מחוץ לכיסוי יער צפוף. ובואו אני אספר לכם סוד, זאת הייתה טעות. במקום הרביעי, שבט טוטו ביאגוסוד. האום מורה לממשלת פרגוואי להגן על השבט המכונה טוטו ביאגוסוד, אשר היה מאוים מקריטת יערות בשנת 2011. המגע הראשון שלהם עם זרים התרחש במהלך שנות ה-40 וגם ה-50 כאשר חקלאים מונוניטים לקחו בכוח את אדמתם כדי לגדל חזירים וכתוצאה מכך היה הרג משני הצדדים. בעוד שחלק מבני השבט בחרו להצטרף לחברה המודרנית, אחרים עדיין חיים אורח חיים בעומק יער צ'אקו. כריתת היערות אילצה את השבט הזה להפוך לנוודי עוד יותר. הקהילות הקטנות מתגוררות באופן מסורתי על במות עץ עם 4 או עד 5 משפחות שבוחרות לחיות ביחד. משנים בבקתה רק שיורד הגשם. כאשר בן שבט עומד למות, נחפר בור באדמה, לאחר מכן מניחים את הגופה ובתוך החור האדם נגבר בחיים. רק אני או שאני מרגיש שהם פשוט מזרזים תהליכים. במקום השלישי, שבט מורסי. מאמינים שתינוקות זכרים של מורסי נולדו להיות לוחמים אדירים. הדעת שלהם סובבת סביב סגידה לאלים שמתו. לכן למות בקרב פירושו שאדם צריך להיות סוג של אל על ידי אבותיו לנצח. כדי לעבור לגבריות, בנים חייבים להוכיח שהם אלופים בשימוש במקלות לחימה. לכלי המלחמה הללו יש חץ גדול ומגולף בקצה ומשתמשים בו כדי להרוג את היריבים שלהם. ושוב, כאשר גבר מוכן להתחתן, הוא חייב להילחם בגברים אחרים שעשויים להתעניין באותה אישה. לאחר הניסויים שלהם, עליהם להוביל באופן קבוע פשיטות אל כפרים שכנים כדי לגנוב את הפרות שלהם. בעוד שגברים רבים עדיין משתמשים במקלות לחימה מסורתיים, חלקם מחליפים פרות בנשקים אוטומטיים. לפי מה שידוע, רובה אחד עולה באזור ה-20 פרות. למישהו פה יש כמה פרות? בואו נפתח פה איזה עסק. במקום השני, פליצ'רוס. שבט פליצ'רוס חי לאורך נהר גונדינטובה במערב ברזיל. השבט הזה ידוע בתור זורקי החצים הרעילים. מאמינים שעד לאחרונה, שבט זה של כ3 חברים, לא היה שום קשר עם זרים עד שהתגלה זהב בסמוך לישובם. מקומיים וזרים מהרו לאזור בחיפוש אחר מזלם. בשנת 2017, שני קורי זהב הותקפו על ידי בני השבט. ניתן כי הקורים תפרו עוד ב10 מבני השבט, חתכו אותם לחתיכות קטנות והשליחו אותם לנער ג'נדיטובה. ייתכן שהקורים היו יוצאים מהפשע שלהם אם לא היו הולכים לבר בקהילה הסמוכה. שם הם התפארו במה שהם עשו בזהב שהם הולכים למצוא. תעזבו שנייה בצד שהם הלכו ורצחו את השבט הזה, אלא גם הלכו וסיפרו לאנשים שמתגאים בזה, שזה ממש אבל ממש אבסורדי. במקום הראשון, שבט מוקן. שבט המוקן מבלה את רוב חייהם בסירות עץ מול חופי 800 תאים המרכיבים את הארכיפלג המרגווי. אזור זה הממוקם בין בורמה לתאילנד נטבע על ידי שתי המדינות. הם עם הנוודים המסתמכים על חניתות ורשתות כדי לתפוס דגים ודברים אחרים מהים כדי לאכול. לסירות שלהם יש בדרך כלל מטבח, סלון וחדרי שינה. השבט מתמודד עם שתי בעיות שונות שעלולות להביל בסופו של דבר להכחדתם. ראשית, אספקת המזון מצטמצמת כאשר אנשים מזהמים את המים. שנית, שתי הממשלות נלחמות על מי צריך לעזור לאנשים האלה להתאמה בחברה המודרנית כאשר רוב החברים פשוט רוצים להישאר לבד. בעוד שהם נוטים להיות שלבים מאוד, הם השתמשו בחניתות ובכלי הנשק האחרים כדי להגן על עצמם אם יתגרו בהם. נחשבים לאחד השבטים המבודדים ביותר בעולם מכיוון שניתן למצוא אותם רק לעתים רחוקות ביבשה. הם סוג של אנשי ים, אבל לא ממש אנשי ים, אתם מבינים. אז זהו, זה הכל להיום. אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, וכמובן, להירשם לערוץ, לעשות לנו לייק ולהפעיל את הפעמון בשביל לקבל התראה על כל סרטון חדש ומעניין שיעלה. תכתבו לנו למטה בתגובות איזה מקום אתם הכי אהבתם. מקווים עוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.